אחותי הקטנה הייתה פלפלית קטנה כזאת. עמית ילדה מאוד מיוחדת, ילדה מאוד קורנת, מפזרת כל הזמן חום ואהבה ונתינה. ילדה עם לב הכי ענק שבעולם, שאין כמותו. היא ילדה שאהבה מאוד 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 את החיים. היא לימדה אותי מה זה אהבת חינם. ב6 לאוקטובר עשינו חג מהמם בבית אצל אמא. אנחנו מתעוררים כמו כולם לאזעקות, 6:30 בבוקר, ואני לא רואה את עמית אחותי, איפה היא? היא התקשרה אליי ברגעים האחרונים שלה. ירו בעמית, היא איתי על הקו. מסרה לי את מילות האהבה שלה, וביקשה שאני אמסור לאמא ולאחיה. נפרדה ממני ונפרדה מהעולם במילים שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. לא חלמתי על זה, אפילו במחשבות ובחלומות הכי הזויים שלי, שאני יקבל את הנקישה המרה הזו בדלת. בתקופה שעמית הייתה חטופה 8 חודשים, בעצם אף אחד מאיתנו לא תפקד, לא עבד, במיוחד אמא שלה. החיים לגמרי נעצרו לי. אני הייתי אישה מאוד מאוד פעילה. גידלתי את הילדים שלי בבית הגון ובבית מסור. עזרה ותמיכה כלכלית באחותי מאוד יכול לרומם אותה ולהרים אותה. לא יכול להחזיר את הילדה ולא יכול להעלים את הכאב, אבל לעשות לה קצת טוב. כאן בעזרת השם ובעזרתכם ייבנה מקווה טהרה על שם עמית אסתר בת אילנה, על שם הבת שלי היקרה הצדיקה. זה יהיה המקווה הכי יפה, הכי מיוחד, הכי מרשים, ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. כי ככה עמית הייתה. עמית הייתה בן אדם טהור וזך. לאחותי לא הייתה קינה, בגלל זה היא חזרה שלמה, כמו באותו יום שהיא יצאה מהבית. איך שעמית חזרה, פנינו לסופר סתם, ומיד יצאנו לדרך עם כתיבת הספר, שיעמוד לזכותה להיות יפה, זכה ותמה כמו ספר תורה. הדרך של עמית בעצם הייתה אמונה וטהרה וקדושה ותורה ומצוות וחסדים ומעשים טובים. כולם צריכים להירתם. בואו תהיו שותפים יחד איתנו. מגיע לה שנחזיר לה אור ואהבה בעולם שלה.